אם אתם סובלים מעודף משקל, הולכים לישון מוקדם, קמים עייפים, נוחרים בלילה, סביר להניח שאתם סובלים מהשמנת יתר חולנית. ואם אתם סובלים מהשמנת יתר חולנית, כדאי מאוד לטפל במחלה. השמנת יתר חולנית היא מחלה שהיא מלווה בכל מיני מחלות נלוות, כמו דום נשימה, בעיות בברכיים, בעיות בירכיים, מחלות לב, סוכרת, יתר לחץ דם. כל המחלות שכרגע דיברתי עליהן הן תוצר מעודף משקל קיצוני. ככה שאם אנחנו רוצים לטפל ביתר לחץ דם, בסוכרת ובמחלות נלוות שהן קשורות להשמנה, אז מה שצריך לעשות זה לרדת במשקל. נכון להיום, הטיפול האפקטיבי ביותר במטופלים עם השמנת יתר חולנית זה טיפול ניתוחי. אם אתם מרגישים בסוף היום עייפים, אתם לא ישנים טוב ואתם סובלים מעודף משקל, לכו להיבדק. יש סיכוי לא רע שאתם סובלים מהשמנת יתר חולנית, וההמלצה היא חד משמעית ללכת לייעוץ ולאחר מכן לטפל במחלה.